שלום, אני לבנת, מנהלת קבוצת פיתוח בחברת רדאט, כמו שהציג אותי. ופה יש קצת יותר היי-לבל משתי ארצות הקודמות שהיו מצוינות לדעתי פה בחדר. OpenStack, NFV, בוא נראה. קודם כל אני באמת אסביר מה זה NFV, אחרי זה נסביר מה זה OpenStack, ונראה למה בכלל שני החבר'ה האלה מדברים או קשורים אחד לשני, ולמה זה מעניין אותנו. שזה ממש חשוב. NFV, מה זה NFV? NFV זה Network Function Virtualization. בעצם זה, ברמה הכי בסיסית, זה לקחת משהו שהוא appliance, פונקציה שהיא appliance, לעשות לה וירטואליזציה ולהריץ אותה לתוך הקלאוד. עכשיו, למה זה קיבל שם משל עצמו, או זכה ל-NFV, כזה מכינוי גדול כזה? כי ה-workload שמדברים עליו הוא קצת שונה. הוא לא workload סטנדרטי שאנחנו פוגשים בכל קלאוד, זה workload שמאוד רגיש ל-network performance. וזה הופך את כל העסק להרבה יותר מעניין. למה? כי אנחנו צריכים לראות את כל האופטימיזציות שמתניה עושה ככה בכיף כי יש לו שליטה על ההארדוור, הוא משתמש בנומה ועושה פינינג ל-CPU, לא קורה ב-VM'ים. זה לא משהו שאני שולט עליו. אבל האפליקציות האלה כן צריכות את אותו פרפורמנס שהוא רגיש. גם latency, גם bandwidth וגם CPU. אז זה קיבל את המושג הזה NFV, וזה בעצם בא מהעולם שאני הולכת לדבר עליו וקצת יותר לעומק אחר כך, אבל עולם התקשורת. עולם התקשורת זה חברות טלקו, חברות ISP, חברות שמאבדות אלפי, אם לא מיליוני, פקטות בשנייה. תחשבו שכל השיחות שלנו, כל הטראפיק שאנחנו משמשים דרך המובייל, הכל עובר דרכם, כל האינטרנט הביתי. אז אנחנו, למשל פה, אני יכולה לתת לכם דוגמאות של איזה אפליקציות רוצים לעשות להם וירטואליזציה, זה הראוטר הביתי שלנו. חברות היום, כשאתם מקבלים סרוויס הביתה, אתם מקבלים גם בדרך כלל סרוויס אינטרנטי הביתה, אתם מקבלים גם ראוטר, משתמשים, מקנפגים גייטווי, אלה בינינו שממש אוהבים את זה, מקנפגים גם פורט פורוורדינג וכל מיני דברים מתקדמים, לא רוצים לתת את זה יותר, זה עולה כסף. זה עולה כסף לחברות התקשורת שנותנות לכם לשים את זה אצלכם בבית. מבחינתם הם יכולים לתת לכם דונגל שעולה דולר או שני דולר שייתן לכם וי-פיי בבית, ו-that's it. הכל virtualized אצלם בקלאוד. מגניב? יש איזה דיווייס שפיתחו, יש הרבה דיווייסים שמפתחים, אבל בעיקרון במקום שיתנו לך קופסה של ראוטר שעולה 10 או 12 או 15 דולר, תלוי איזה ראוטר אתה מקבל, אתה מקבל איזה מין דיווייס כזה שעולה דולר או דולר וחצי, וכל שאר הפונקציונליות שהראוטר שלך עושה, עוברת להיות רץ, זה עובר לרוץ על מכונה וירטואלית בקלאוד של חברת התקשורת, ואתה יכול לקנפג מרחוק את כל מה שאתה צריך, בין אם זה פורט פורוורדינג, בין אם זה פיירוול, מה שאתה אוהב לעשות בראוטר שלך, אתה עושה את זה על מכונה וירטואלית. זה יחסוך כסף לרשתות התקשורת, זה יפשט עבור יוזרים, אני מניחה שזה לא היוזר הטיפוסי פה, אבל יוזרים שקשה להם לקנפג ראוטר, אני חושבת נגיד על ההורים בבית, או שזה לא בדיוק התחביב שלהם ללכת ולקנפג ראוטרים, זה יקל עליהם, כי חברות התקשורת יעשו את זה עבורם. או לפחות יוכלו לעשות את זה. אז כל העולם הזה של חברות התקשורת, זה חברות מאוד גדולות, שרוצות לעשות וירטואליזציה ל-workload שהוא מאוד רגיש לוירטואליזציה. זה בגדול מה שאומר NFV. עכשיו, NFV זה גם, עד שיהיה לנו פה את המצגת, אז בעצם זה עושה שני דברים חשובים. היום חברות התקשורת, כשהן קונות איזושהי אפליקציה אצלם, הן קונים appliance. appliance זה אומר hardware ו-software שמגיע בקופסה, הם לוקחים את הקופסה, שמים את זה אצלם בדאטה סנטר, מחברים לחשמל, את התקשורת כמו שצריך לעשות, וזהו. זה מבחינתם שם מסתיימה האינטגרציה. עכשיו מדברים על זה שמפרידים את הסופטוור מההארדוור, הם קונים commodity hardware, מריצים על זה cloud, לוקחים את הסופטוור שהם צריכים, מריצים על הקלאוד, ובזה זה בעצם התהליך שהם רוצים לעשות. למה? למה הם רוצים לעשות כזה דבר? זה מהפכה בעולם התקשורת, חברות הסלולר זה חברות כבדות ששוות מיליארדי דולרים, קשה להם לעשות שינוי, וזה שינוי בקור שלהם, בקור נטוורק שלהם. שאלה למה? אז טוב, אז הסיבה ברורה מאליו, אנחנו מדברים פה על חברות מסחריות, כסף. לחסוך בעלויות. למה זה חוסך בעלויות בזה שהם עושים את המעבר הזה של NFV? קודם כל, ערוץ על קומודיטי הרדוור. קומודיטי הרדוור הוא הרבה יותר זול מאשר פרופרייטרי הרדוור. אין ספק שהרבה יותר קל לקנות הרבה שרתים שנראים אותו דבר, שמתנהגים אותו דבר, שלא סיסקו נתנה לנו תפור עם איזשהו סולושן ספציפי או איזשהו ראוטר שמגיע כבר הכל, סופטוור והארדוור בתוך הקופסה, אני רוצה להפריד, אני אחסוך בזה כסף.
ברגע שחסכתי כסף, שעשיתי את ההפרדה, ברמת הסופטור אני מאפשר לחברות שהן סטארט-אפים להתחיל להתחרות. למה? כשסטארט-אפ היום הולך לגייס כסף, הרבה יותר קשה לו לגייס כסף, אם הוא צריך גם לפתח הארדוור. כי כמות הכסף שהוא צריך לגייס כדי להתחיל ולהיכנס למרוץ ולתחרות פשוט מאוד גבוה. ולכן התחרותיות שיש היום בעולם הזה היא יחסית נמוכה, כי כל מגיע באפליינסים, אז חברות גדולות כמו אודיקות, אין להם שום בעיה, הם תופרים אפליינס, יש להם הסכמי שיתוף פעולה עם דל, עם HP, עם IBM, עם מי שהם צריכים, והכל עובד. ברגע שהם עשו את ההפרדה הזאת, חברות קטנות עכשיו נכנסות לשוק, וסטארט-אפים כמובן, וסטארט-אפים שיכולים לספק בעצם את ה... את הסופטוור, תודה, מתחילים לשחק פה, וההנחה היא שלאורך זמן זה יוזיל את העלויות של הסופטוור שמשתמשים היום בחברות הטלפון. עוד משהו שעוזר לחיסכון בכסף זה הספייר הארדוור. היום כשאני בתור חברת טלפון קונה איזושהי אפליקציה, אני קונה אפליקציה, ואת אותה אפליקציה עוד פעם בגלל שאנחנו צריכים high availability או איזשהו level של redundancy. אני קונה גם את הקופסה השלישית כי אני צריך להתמודד עם capacity שיש לי אותו בערך פעמיים בשנה, אבל אין מה לעשות, אני צריך לשרת את האנשים שלי. אז אני דואג שיהיה לי שלושה. אז אתם תראו ואני לא עולה. זה פחות לא בלי אולי. אז בסדר, תשאיר את זה ככה, אני ברשותכם אדבר בטלפון תוך כדי הרצאה. לא, זה בסדר, אני אציץ מדי פעם ואתם רק באיזה סלייד אני עכשיו, תגידו לי מספר. אוקיי, אז רגע. זה הראשון, אוקיי. אוקיי, סיבה נוספת, אז דיברנו רגע על ההפרדה, אני מחזירה אתכם, אנחנו מנסים לחסוך כסף, חברות התקשורת מנסות לחסוך כסף לעצמם, דיברנו איך ההפרדה בין ההארדוור לסופטוור, יחסוך להם כסף, איך פותחים את הסופטוור, למה אנחנו בעצם, הסברנו שצריך הרבה רידנדנסי, שהם צריכים לקנות הרבה אפליינסים, אבל בעצם, בזה שהם עוברים לקלאוד, הם לא צריכים עכשיו לקנות את כל האפליינסים האלה, הם צריכים VM, רוצים high availability, עושים ספון לעוד VM, אנחנו צריכים להתמודד עם capacity, מרימים עוד שלושה VMים והסתדרנו. הרידנדנסי של ההארדוור לא נעלם לגמרי, הוא פשוט עכשיו shared. זאת אומרת שבמקום שכל אפליקציה יהיה לה את הרידנדנסי משל עצמה, הרידנדנסי משותף להרבה אפליקציות. ומי שיודע קצת על load sharing, זה פשוט חוסך עשרות אחוזים של הארדוור שצריך לעשות. הנקודה הבאה בחיסכון בכסף. כן, אוקיי, זה משהו קצת שונה. רגע, אתם עדיין שם בווייטון, נו, קאט קוסט, מקסימום אני לא מסונכרנת. אז חסכנו כסף ויש עוד הרבה סיבות למה ה-NFV חוסך להם כסף ואני רוצה לעבור הלאה. אנחנו משפרים את מהירות הרול-אוט. היום בחברות התקשורת יש להם פשוט בעיה רצינית, time to market. יהיה סרוויס חדש, למשל הראוטרים הביתיים האלה שהזכרתי מקודם. ברגע שחברה אחת מציעה את זה, שאר החברות אין להם הרבה זמן עד שהם חייבים לעשות רולאוט בדיוק לאותו סרוויס. זה היום כמו שעובד רולאוט בחברות התקשורת זה שיש להם פיזית דאטה סנטרים במרחק של קילומטרים, עשרות קילומטרים או אלפי קילומטרים, תלוי באיזה חלק בעולם אנחנו נמצאים, ובעצם הם לעשות רולאוט הם צריכים פיזית לשלוח את האפליינס לאותו דאטה סנטר, להחליף במקום את האפליינס, לחזור, לגלות שיש באג, לעשות עוד פעם את ההחלפה, להחזיר, לנסוע עם המשאיות. מדובר על שבועות עד חודשים של רול-אוט לכל סרוויס. מעולה. תודה. אז אני יכולה להחזיר את זה אליי עכשיו. את זה לגמרי. טוב, עכשיו זה לא עוזר כי זה לא בפרסס, לא רואים את המסך כולו. כן, אבל זה יותר...
אוקיי, אתם פשוט יצטרכו להאמין לי. נראה לי, יהיה אחרי זה את המצגת אונליין, אני פשוט לא רוצה להתעסק עם זאת. אוקיי, אז דיברנו על אקסלרייט של רולאוט לסרוויסים, עכשיו הבנו, ברור שיש את זה בווירטואליזציה ואנחנו רצים על הקלאוד, אז בעצם רולאוט של סרוויסים זה לייצר טמפלט ולעשות דיפלוי לאפליקציה, כן? זה ברור כאילו איפה הגיין. Improve the overall manageability. בעיקרון, כשהיום צריכים לנהל רשתות, ואנשי IT פה יכולים להגיד את זה בכיף בפני עצמם, אני צריך לעשות לוגין לכל קונסול של כל ראוטר, של כל סוויץ' בנפרד, לקנפג את הווילנים אם אני צריך, או את הטרנק, וליהנות מזה, וזה ממש סיוט. היום במערכת של וירטואליזציה, שזה גם קצת לוקח אותנו לאזור של ה-Software Defined Networks, יש לי מקום מרכזי שבו אני יכול לקנפג את כל הסוויץ'ים שלי, את כל הראוטרים שלי, כל הסוויץ'ים, לפחות האלה שתומכים בפרוטוקול שנקרא Open Flow, ויש לי שליטה מלאה ממקום אחד על הרשת. זה מבחינתם שיפור מאוד משמעותי מבחינת האדמיניסטרייטורס באיך שמנהלים את הדאטה סנטרים. זה אמור לבד לחסוך כסף לחברות הטלקו, עשרות אחוזים על האופרציה. מאוד נחמד. אני רוצה קצת לעבור הלאה, הבנו שזה טוב NFV, flexibility, upgrade, maintenance, כל הדברים האלה פשוט מתקשרים באופן כללי לקלאוד, אולי לא צריך כאילו להיכנס לכל אחד בנפרד, אבל באופן כללי לעבוד עם קלאוד זה פשוט עוזר לטפל במערכת. אז אוקיי, יש לנו את חברות הטלקו, יש רעיון נפלא, NFV, רוצים לעשות וירטואליזציה לכל הדברים, מצוין, רק מה? חברות הטלקו, כל אחד בפני עצמה לא יכולה להוביל את המהפך הזה, למה? כי מי שמוכר שירותים לחברות הטלקו, נגיד אודיו קוץ, הם מוכרים אפליינסים היום לחברות הטלקו, הם מוכרים בדיוק את אותו אפליינס, בין אם זה טלפוניקה בספרד או אורנג' או כל אחד מחברות התקשורת האחרות שרוצות לקנות את זה. הם מבחינתם מוכרים אפליינס. חברות התקשורת עכשיו לא יבואו ויגידו, אוקיי, אני ספציפית רוצה סופטוור, ואז אודיו קוץ יכתבו סופטוור עבור חברה אחת, זה לא עובד ככה. הם מבינו שהם צריכים להתאחד. עכשיו, זה חברות שבאופן מסורתי הן מאוד מאוד תחרותיות ולא משתפות פעולה. וזה יצר מבחינתם בעיה, הם הבינו שצריך להיות פה איזה שינוי של תעשייה שלמה, והשאלה הייתה איך לדחוף את זה. אז הפתרון שהם מצאו זה שעשר חברות התקשורת הגדולות בעולם הלכו לארגון אצי, שזה ארגון התקינה האירופאי, ואמרו להם, אוקיי, אנחנו יודעים שאנחנו רוצים שינוי, אנחנו רוצים לשתף פעולה, אבל אנחנו צריכים לעשות את זה במסגרת איזה ארגון שהוא לא ונדור, שהוא ונדור ניוטרל, שכאילו אין לו שום מטייה ושום עדפה לאף אחד. אז זה התחיל ב-2013, ואז הם דיברו על הרעיונות האלה ואמרו, אוקיי, מצוין, זה גדול מדי, קשה לנו לעשות את כל השינויים האלה ביחד, מחלקים את זה לשני שלבים. השלב הראשון זה שלב של שנתיים, שהתחיל בתחילת 2013 ונגמר בסוף 2014, ששם הגדירו את הארכיטקטורה, ואמרו מה הרעיונות, מה אנחנו רוצים לדחוף, מה אנחנו דורשים מהוונדורים שלנו לספק לנו going forward, ו-white papers וכל הדברים האקדמיים שצריך לעשות כדי לעשות שינוי בתעשייה כל כך גדולה. השלב הזה יסתיים, אנחנו תכף נראה את הארכיטקטורה שיצאה מהדבר הזה. יש הסכמה. זאת אומרת, עכשיו מבינים, האנשים הגדולים בתעשייה מבינים לאן הם רוצים ללכת. בתחילת 2015, לפני חצי שנה, התחיל הפייז השני, שעכשיו אנחנו ממש רואים אותו קורה, שזה שלב של האימפלמנטציה. יש הרבה מעבדות ברחבי חברות הטלקו בכל העולם, שאנחנו יוצא לנו לעבוד איתם ושחברות אחרות עובדות איתם, שיש להם ממש ממש POC של הרעיון הזה. שרואים כבר דאטה סנטר מקביל לדאטה סנטר של הקור שלהם, של הקור פרוסס פאקטינג, ושם הם בעצם מריצים את זה, את הרעיון, את ה-NFV. אז זה היה החלק השני שלב, ואנחנו מקווים שעד סוף השנה ולקראת תחילת של השנה הבאה, זה ממש הגיע לפרודקשן. זה לפחות הדדליין של הרבה חברות. מי בנה את הארכיטקטורה? הנה הארכיטקטורה? לא, מי בנה את זה? הביאו את הוונדורים? הביאו קומיוניטי? קודם כל קומיוניטי, תכף נגיע ונבין למה אופן סורס זה הדבר הכי טוב בעולם, אבל בעיקרון זה היה שיתוף פעולה, לא רק של החברות. ברגע שהתחילו ה-10 חברות האלה, הצטרפו אליהן מעל 200 חברות בכל השוק, כל החברות תקשורת, אסיה, אירופה וארצות הברית כמובן, שיתפו פעולה ביחד, כולם שם מופקעים מאוד מאוד, בצורה מאוד רצינית. אני חושב שאתה עובד על זה שלך ארנו? ארנו? כן. לא. אוקיי.
אז זה ארכיטקטורה, זה הרבה קופסאות גדולות שבסך הכל מתחלקות לשלושה חלקים. חלק ראשון זה הקלאוד. זה לא ממש קלאוד, זה infrastructure as a service. ההבדל בין קלאוד לinfrastructure as a service זה שinfrastructure as a service נותן לי compute, storage, networking. That's it. אם אני מדבר על קלאוד, אני מדבר גם על advanced services, database as a service, Hadoop as a service, VPN as a service, firewall as a service וכו' וכו'. אז פה מדברים על הבסיס, הם התחילו לפחות עם זה שהם רק רוצים דרך לקבל infrastructure as a service. מעל זה ירוצו ה-VMים שנקראים בעולם שלנו VNFs, זה Virtual Network Function, שזה בעצם האפליקציות האלה שהן יהודיות לנטוורק ודורשות את כל ה-fine-tuning שדיברנו עליו קודם וצריכות דברים כמו DPDK ו-NUMA pinning ו-VLAN trunking, שזה הרבה דברים יחסית מתקדמים שלא קיימים היום בקלאוד, זה לא use case שהיה רלוונטי בקלאוד, אז זה ה-VMים האלה. לפעמים צריך יותר מאשר VM אחד כדי להריץ בעצם את אותה הפונקציונליות. אז צריך גם איזה מנג'ר, זה נקרא EMS, איזה מנג'ר שיריץ שלושה VMים שיתנו את אותה הפונקציונליות שקיבלנו by default באפליינס. והחלק השלישי זה מנג'מנט, כי כל מערכת טובה צריך שיהיה מנג'מנט, צריך שיהיה מישהו שנהל את הקלאוד, צריך שיהיה מישהו שנהל את ה-VNFים וכו'. אז בעצם ארכיטקטורה לא ממש מורכבת, אבל עומד מאחורי הרבה בשר. מכל הדברים האלה, מה שמעניין אותי זה איך הם פותרים את זה. אוקיי, ראינו את הארכיטקטורה, ראינו קלאוד, יש אמזון, יש אזור, יש אלפי אפשרויות אחרות ללכת לקלאוד, אבל מה עושים בעצם? אז הבעיה שדיברנו, שהזכרתי קודם, החוסר אמון בין כל החברות תקשורת הוביל לזה שהם הבינו שהם חייבים לעבוד עם אופן סורס. למה? קודם כל, טרנספרנסי. הם רצו לוודא שאף חברה לא משתמשת בשיתוף פעולה הזה כדי לעשות leverage ולהגיע לשלב הבא יותר מהר מהחברה הקודמת. כי מבחינתם זה killer, זאת אומרת, time to market בטלפוניה זה הכל. לא הכל? כמעט הכל. אז בוא נאמר שטרנספרנסי מבחינתם היה key factor, ולכן open source, ברור שקוסט, lower cost, באופן טבעי ומסורתי, דברים מעולם האופן סורס עולים פחות, ולכן הם בחרו ללכת בשיטה הזאת, זו שיטה שנראה שתימה, יש את כל היתרונות האחרים של אופן סורס, אבל זה קל משוכנע פה, אז אני לא הולכת לדבר איתכם למה אופן סורס זה טוב. בקיצור, הם הלכו על אופן סורס. לא, יש דבר יותר פשוט, זה דרך חשובה לשבור ונדורים שתמסים אותם בגרון. נכון, אבל הם... יש להם בעיה, יש להם בעיה, יש להם ונדורים האלה, שיש להם עובדי ריפוטוקול. זאת אומרת שגם עם אריסטה וגם עם נוקיה וגם עם... זה בדרך כלל נוקיה, סימנס, אריקסון, הדינוזאורים האלה, יש להם פרוטוקולים עם הרבה קיצורים באנגלית מעצבנים. בדיוק כמו שהעולם הנטוורקינג לפני 30 שנה. נכון, אבל עכשיו... הם לא עשו שינויים, הם לקחו... הם הקלטו את הדאטה פאף מהקונטרול פאף. זה הדבר שהם עושים. זה ב-SDN, נכון, אבל פה זה קצת אחר, כי SDN זה חלק אחד ויש עוד כמה קוביות שתכף נראה אותם, כאילו, זה הבסיס אבל. זה בחירוש הבסיס. אוקיי, אז OpenStack, אז מה זה OpenStack ולמה הוא בכלל קשור אלינו? אוקיי, עד עכשיו כל הדברים שראינו הם טובים ויפים. כשמדברים על infrastructure as a service, כן, infrastructure as a service, מדברים על open source ומסתכלים על האפליקציה שהיא הכי שמישה ויש לה הכי הרבה הייפ במרקט. OpenStack, מה זה OpenStack? OpenStack זה בעצם מערכת הפעלה לקלאוד. יש כאלה שאומרים management לקלאוד, זה עניין של הגדרות, וגם בהרצאה האחרונה אבישי דיבר על כמה זה הגדרה אבסטרקטית מערכת הפעלה, אז אנחנו לא ניכנס לדיון הזה, אבל זה בעיקרון מה שמאפשר לכם לקבל network, storage וcompute מהקלאוד שלכם. That's it. זה כל מה שאתם צריכים. OpenStack זה הרבה יותר מזה, אבל בעיקרון זה מה שעניין את הקבוצה של ה-NFV. מה הוא נותן? מה שנחמד ב-OpenStack או מה שטוב ב-OpenStack זה מחולק לסרוויסים. כל סרוויס הוא בפני עצמו, הוא פרויקט בפני עצמו, עם קומיוניטי בפני עצמו, עם מיינטיינרס בפני עצמו. מה שמשותף לכל הפרויקטים זה הפאונדיישן, שהוא ונדור ניוטרל. אתם רואים לאט לאט את המוטיבים שחוזרים, שזה בדיוק כמו שהחבר'ה של NFV חיפשו. ונדור ניוטרל, אבל הטופ קומיטר זה ממש לא ונדור ניוטרל. זה נכון, אבל אם אתה מסתכל על כל פרויקט ואתה מסתכל על החלוקה, רוב הפרויקטים, או לפחות הפרויקטים החשובים שזה נובה, ניוטרון. תסתכלי בניוטרון מהטופ קומיטר, זכר. מי? HP עכשיו עקפו את סיסקו. אוי, אוי, רק רגע, קודם כל אני מרדת. אתה לא יכול להגיד לי HP לפני רדת, כי אנחנו מקום ראשון בניוטרון. בשני הסייקלים, לא, אתה יודע מה? זה תלוי איך נזיז את המספרים? לא, בסטטיסטיקה של אופנסטאק, ואני אשב איתך אחר כך ואני אראה לך שאנחנו קומיטרים מספר אחד בקילו,
ואני שם איתך... בניוטרון בקילו. בניוטרון בקילו ו-HP מקום שני. עצם הוויכוח הזה מוכיח שזה לא נשלט על ידי ונדור אחד. תודה רבה. בדיוק הנקודה שרציתי להגיע, אבל בדיוק הפואנטה. יש, אם תשים לב, ומה זה HP? מה זה רדאט? איפה מירנטיס? איפה עוד 15 חברות הגדולות שהן מאוד מאוד משמעותיות בכל אחד מהפרויקטים? זה בדיוק ונדור ניוטרל. זה אומר ש-HP יכולים לריב עם רדאט כמה שהם רוצים. רדאט, האמת היא, באופן כללי אין לה הארדוור, אז לנו יותר קל לשחק כי אין לנו פה הטעיה. אבל אם תיקח את HP ואת סיסקו, שיריבו כמה שהם רוצים, בסופו של דבר גם מישהו מרדאט יבוא ויתן פלוס 2. אז זה ונדור ניוטרל, זה ההגדרה של ונדור ניוטרל. זה אומר שאריקסון ונוקיה וסיסקו לא יכולים לקחת את זה לאן שהם רוצים. הם צריכים לשכנע את הקהילה. אני לא אומרת אם ונדור ניוטרל זה טוב, אני אגיד לך מה זה בטוח, זה אומר שאין לך לוקים לוונדור. תן את הטייק שלי על הניוטרל. שאני אומר חייבים באופנסטאק, ספציפית, סופטוור, סליחה. רק אם אתה יכול לדבר יותר חזק. שאני אומר חייבים באופנסטאק, ספציפית FDN וסטורג' שהם דפוקים מהסיבה הפשוטה שניסו להתאים אותם לכולם. עכשיו, לי אינסי יש אינטרס לדחוף אפליינסים, ולעומת זאת אני רוצה דיסטריביוטד פייל סיסטם אם אני בונה קלאוד. עכשיו, יש לי סף, אבל אני לא מקבל את כל היכולות של סף, כי באמצע יש פרוקסי שקוראים לו סינדר, שתקוע שם הסיבה היחידה שזה צריך להיות תואם גם ל-AMC. רגע. אתה לא עם SDN. Fair enough. אני יכולה לתת לך את התשובה גם לסטורג' וגם לנטוורק. בואו נתחיל עם... אוקיי, בנטוורק זה הרבה יותר קל. ניוטרון זה API, זה קליפה של כלום, אין שם כלום, זה API, נכון? אתה בתור ונדור... רק שנייה, רק שנייה, רק שנייה. אני יכולה לנהל אתכם את שני הדיונים האלה אפילו במקביל. הוא חושף לך... הוא חושף לך סט מצומצם של API, יש מה שנקרא extensions, זאת אומרת שאם אתה בתור ונדור ספציפי רוצה להרחיב את היכולות, אתה מוזמן, תשתמש ב-extensions, אף אחד לא חוסם אותך. מה זה כן נתן לנו? זה נתן לנו אפשרויות לתמוך בדאטה סנטר שמערבים כמה טכנולוגיות. כשאתה הולך היום ללקוח, ואנחנו בתור, אנחנו נגיד ניטרלים, הם אומרים לנו, אנחנו רוצים פה להריץ סיסקו ופה להריץ אריסטה. מי אתם רדאט שתבואו ותגידו לנו לא? אנחנו אומרים, אין שום בעיה. ניוטרון, יש לך עם בלטו פלגין, אתה יכול במקביל, במנג'מנט אחד, להריץ את שניהם, אתה מאחד אותם להיות עם API סטנדרטי שמשותף לכולם. כן, יש איזה מחיר. כמו לכל ג'נרליזיישן של כל דבר, יש איזה מחיר. אבל המחיר פה בעיניי הוא יחסית בשוליים לעומת מה שאתה מקבל. אבל כשאני... המחיר שאת אומרת, למשל, סתם דוגמה, אני מסתכלת עליו, אני חייב לממש את מה שניוטרון נותן לי. רק עכשיו נכנסנו לקטע של ה-gateway log, שכל, שאת יכולה לפצל בעצם את הראוטר לכמה נטרוק נודס. דיבי אף? לפני זה הייתי חייב להוציא אותו דרך מקום אחד. דיסטריביוטד וירצ'ואל ראוטר. עוד אלף ואחד פיצ'ר מעצבני. לא, רגע, רגע, רגע. מכניס אותי לקופסה שפשוט לא חשבו עליה, כי... אני מרגישה את התסכול, אבל אני מרגישה את התסכול אצלי, כי אני יודעת את התשובות למה שאתה אומר. אז קודם כל אני אשמח לדבר איתך אחר כך, אבל בלי קשר, ניוטרון לא הגביל אותך בדברים האלה, ניוטרון נתן לך את ה-API. זה שבאופן סורס סולושן עד היום היה רק OVS שיוצא דרך הנטוורק נוד, בסדר, זה משהו אחד. משהו אחר שהכניסו עכשיו זה DVR, ה-Distributed Virtual Router, שזה מה שנראה לי שחיפשת. אתה מוזמן להשתמש בפתרון אופן סורסי, לא מוצא חן בעיניך? תבוא עם פתרון משל עצמך, אף אחד לא מגביל אותך. את הקונספטים אני יכול להחליף. אני למשל לא רוצה לדבר שתיים בכלל במערכת, אין איזושהי סיבה. אוקיי. אבל אני חייב להשתמש ב-OVS, נכון? אתה לא חייב להשתמש ב-OVS. OVS זה אופציונלי. או פתרון לדבר שתיים אחר, שאני לא רוצה לדבר שתיים. לא, אתה לא חייב. מה פתאום? יש פתרונות היום של כמו לא אינפובלוקס, קליקו, שהם עובדים עם פתרונות רק בלייר 3. אין להם לייר 2, תבדוק, הם מנסים לתרום, הם כבר תרמו איזה שלושה פאצ'ים מאוד משמעותיים בסייקל האחרון בליברטי, הם עובדים רק בלייר 3. לך, תדבר עם קליקו, זה בדיוק סיסקו, זה בדיוק היתרונות של ניוטרון, זה בדיוק אופנסטאק, אני רוצה קצת לצאת מהדיונים האלה, אני אשמח לדבר איתכם, אני מאוד קשורה לאופנסטאק, לא ברמה שאני תומכת בזה, לא ברמה שאני מכירה את זה, אולי אני יכולה לתת לכם זווית קצת אחרת, אבל אופנסטאק באופן כללי הוא מחולק לסרוויסים. מחולק לסרוויסים, וזה נותן גנריות, זה נותן ל-NFV, אני חוזרת רגע ל-NFV, ששכחנו אותו קצת, את מה שהוא חיפש. קצת מספרים, זה התחיל ב-2010, יותר מ-200 חברות משתתפות במאמץ הזה, מעל 17,000 חברי קהילה, מעל 2 מיליון שורות קוד, זה לא כאילו איזה משהו משחק קטן, זה פרויקט קטנק, זה פרויקט שהרבה חברות מאוד מושקעות בו עם הרבה כסף, ואנחנו נראה לה 200-based release, יש כל חצי שנה יש release, זה מאוד משמעותי לעולם ה-NFV, זה בעיה. טוב, זה רק עוד דיאגרמה קטנה, Compute Networking ו-Storage, מה זה מרצים אפליקציות, זה דיאגרמה שיכולה לתפוס לכל אחד מי שנותן יאס. אוקיי, אז איפה המפגשים? טוב, השקף הזה אני יכולה גם לדלג, כי בסך הכל הבנו למה ל-NFV זה היה טוב אם היו יכולו לקחת את הפתרון שלהם, את הארכיטקטורה שלהם, ולהריץ את זה
על OpenStack. אנחנו כולם רואים שזה מעניין, אבל זה לא פשוט. וזה לא עובד, וננסה להבין למה. קודם כל צריך להבין מאיפה הדברים הגיעו. העולם של ה-NFV הגיע מעולם של אפליינסים. היה להם דברים שהם תפורים ספציפית עבור למקסם את השימוש ב-CPU, למקסם את השימוש בנטוורק קארד, דברים שבעולם הקלאוד הם לא רלוונטיים בכלל. אנחנו מדברים על סקייל אאוט לעומת סקייל אפ. כשמדברים על קלאוד, כשמדברים על אופן סטאק, אתם צריכים עוד משהו, אתם צריכים עוד ריסורסים, תעשו ספון לעוד VM. אתם רוצים עוד נטוורק, תוסיפו עוד ניק ל-VM. למה לעשות מקסימום יוטיליזיישן ונום אפילינג ל-CPU בתוך ה-VM? זה לא הגישה בקלאוד. מי שמכיר את האנלוגיה לקאטל, לפץ אנד קאטל, שפץ זה החיית מחמד שיש לי בבית ואני קשור אישית לכל אחד ויש לי שם וטרינר ואני מטפל, ואם זה חס וחלילה קורה משהו, זה מבחינתי אסון ברמה עולמית, אז בקאטל זה פחות נורא, אם איזה פרה הלכה לאיבוד, נשאיר את זה שם, אז כנראה שאני אביא פרה אחרת לעדר ואני אשלים את זה. אז העדר הזה זה בעצם הכיוון שמדברים עליו בקלאוד, והפץ זה מה שמדברים עליו באפליינסים בעולם של ה-NFV. אם חס וחלילה נפלה אפליקציית ה-SMS, מבחינת הטלקו זה סוף העולם. אין תחליף לזה, חייבים מהר להרים בדיוק את אותה מכונה, את אותו הארדוור, את אותו אפליינס שנכשל. עכשיו, ההבדל ב-use cases האלה גורם להרבה מאוד מהדרישות של NFV שהיום לא קיימות ב-OpenStack, ול-OpenStack קשה מאוד לממש אותם, כי זה לא מתאים לרודמאפ. שבאים ומבקשים ממני פיצ'רים, שאני אומרת, אוי אלוהים, זה וירטואליזציה, לוקחים אותי 5 שנים אחורה, אז הם צריכים, כאילו מצד אחד, חברות הטלקו צריכים להבין שה-use case שלהם הוא לא תפור ל-OpenStack, ומצד שני, OpenStack צריך להבין שאם הוא רוצה שה-NFV או שחברות הטלקו הגדולות ישתמשו בו, אז הוא צריך להיות גמיש ב-use case שלו, ולהיות מוכן לתפור פיצ'רים שהם לא בדיוק קלאוד. עוד אחת מהבעיות שיש לנו, ואנחנו רואים את זה בצורה מאוד מובהקת בהבדלי תרבויות, זה שבאופן סורס מאמינים בשקיפות. כשאני עובדת בקהילת אופן סורס, כשאני עובדת באופן סטאק, כשבאים ומבקשים ממני משהו, אני מצפה שיסבירו למה הם צריכים את זה. רוצים שאני מרג'ל פאץ' או קוד לתוך קוד בייס שלי? תסבירו למה זה טוב. תסבירו איך משתמשים בדבר הזה. תסבירו למה בעוד שנה זה עדיין יהיה רלוונטי. חברות הטלקו באות מרקע ממש ממש שונה. הן באות ממקום שהכל סודי, הכל סגור, הכל תחרותי. בעצם זה ה-IP שלהם. ה-use case זה ה-IP שלהם. מנקודת מבט ניטרלית אני יכולה להגיד לכם שכל חברות הטלקו חושבות שהן מאוד מיוחדות, אבל לכולם יש אותו use case. וכולם מבקשות את אותו דבר. ואף אחד לא מוכן להסביר למה, כי זה מאוד מאוד סודי. עכשיו, כשמנסים להכניס קוד בייס שלא מסבירים את ה-requirements, הקוד לא נכנס. אני רוצה לתת לכם שתי דוגמה של וילן טראנק. וילן טראנק היה איזה פיצ'ר, סליחה, שדיברו עליו לפני למעלה משנה, אוקיי? זה יותר משני ריליסים אחורה. מה, אתה מספר את נטוורקים שהכנסו לנטוורק? לא, לא, הם רוצים פורט שיהיה מקביל לטראנק פורט, כמו שיש לנו בסוויצ'ים היום, שאפשר לשים טראנק. כן, נכון, נשמע פשוט? אוקיי. אני מבינה כמה קש אחת. אז אתה יכול גם להחליף איתי חוויות אחר כך. אבל בעיקרון זאת בקשה פשוטה, וכולם אמרו וילנטרנק, במשך חצי שנה אמרו להם, תסבירו את ה-use case שנבין מה אתם רוצים שנפתח. לא קיבלנו שום דבר, אחרי חצי שנה, בערך באותו שבוע, בתזמון מפתיע, שתי חברות מעלות ספק, ספק זה הגדרה טכנית של הדרישות שיש מהמערכת, על וילנטרנק, אוי נפלא, טוב ויפה, סיסקו ואריקסון. מסתכלים על שתי הדרישות, הקשר ביניהם, זה הקשר בין שמיים לאדמה. אין קשר, לא מתחבר, זאת אומרת, חוץ מהשם בערך, לא היה שום דבר משותף. עכשיו, במצב כזה שאנחנו לא מבינים למה רוצים את הדרישות האלה, ובאים ומצד אחד עובדים לנו דיזיין א' ודיזיין ב' שכביכול פותרים את אותה בעיה, אבל אין ביניהם קשר, הקהילה לא יכולה לעשות עם זה שום דבר. אנחנו בתור קהילה עומדים ותסבירו לנו את ה-use case, וחוזרים ושואלים, ומצד אחד זה נראה שאופנסטאק מושכים רגליים ולא ממרג'טים, והם נגד ונגד ונגד. מצד שני, חברות הטלקו לא משתפות פעולה. אתה אומר משהו? בוודאי. אני חושב שזו מדיניות מכוונת של חברות, של הוונדורים הקיימים, כי כל רבעון, כחלקית המאזן שלהם בהכנסות לשנה, כל רבעון שהם יצליחו לתקוע מקלות בגלגלים, שוות להם עוד כמה מיליארדי דולרים, גם אם בסופו של דבר הם יפסידו. הם יפסידו בתחומים קלאסיים לבוי, אבל הזמן שהם הצליחו למשוך, אפשר להם לחיות עוד קצת. אבל פה זה נקדם, זאת אומרת, הם רוצים להכניס את זה. להם יש אינטרס שהקלאוד ייתן להם. מי שחוסם את זה, זה אנשים מהקלאוד. אנשים שלא מבינים את הדרישות שלהם, שלא יודעים מה הם רוצים לממש.
כשבאים אליי ואומרים לי, אתם ממשים וילן טרנקינג, אם אני לא מבינה איזה יוז כזה פותר, אני לא ממהרת להכניס את זה לקוד. מה שנכנס לקוד זה אחריות שלי. אני אחרי זה עושה לזה maintenance, אני אחרי זה מתקנת באגים, אני אחרי זה תומכת בדבר הזה לאורך זמן. אני לא מוכנה להכניס משהו שאני לא מבינה לקוד. אם השוק יהיה פתרון במקום ב-Q1 2017, ב-Q4 2017, ויקח עוד קצת זמן לבדוק את זה, אז לחברות אחרות זה שווה כמה מיליארד טובים של הכנסות ותחזוקה ומאוד ציוד. יכול להיות שאתה צודק, אני פשוט לא בטוחה שבמקרה הספציפי הזה זה מה שמנע מהדברים להיכנס, כי אני חושבת שאנחנו בתור רדת שלא באמת אכפת לנו אם זה ייכנס או לא, כי אנחנו לא משתמשים בזה. אנחנו לא היינו נגד זה כי יש לנו משהו רע, אנחנו פשוט לא הבנו מה הדרישות. בצורה אובייקטיבית, והמפתחים שלי ישבו וניסו לדבר עם אנשים, ולא רק שלי, החבר'ה של HP והחבר'ה כאמור של סיסקו ואריקסון, שכן היו מושקעים בתוך הדבר הזה, היה לנו קשה להבין. עכשיו, עוד פעם, אני חושבת שזה לא משהו שמישהו התכוון לעשות רע, זה פשוט הבדלי תרבויות. חברות הטלקום לא באים מהרקע שבשלב הדיזיין הם משתפים דברים. אצלנו בקבוצה, כשעובדים באופן סורס, יש למישהו איזה רעיון הזוי של משהו שבחיים לא חשבתי לממש, הוא שולח איזה מייל למיילינג ליסט ופתאום מתחיל להתפתח דיון, וככה נבטים דברים באופן סורס, וזה לא הגישה. תראו להציע משהו קטן, להבדיל בין יצרנים לבין צרכנים, חברות שמספקות שירותים, קריירס כמו בזק, לבין יצרנים כמו סיסקו אריקסון ומוטל זל. אוקיי, אני חושבת שזה תיקון במקום. אוקיי. אוקיי, עוד פער שהיו חייבים לגשר לגביו, אז דיברנו רגע על הבדלי תרבויות וטרנספרנסי, הנקודה הבאה זה הלייף סייקל. מבחינת חברות הטלקו, הלייף סייקל של הריליס נגזר מהפונקציונליטי. אני צריך לשחרר פיצ'ר XYZ, זה בערך יהיה מוכן בנובמבר, אז אני אשחרר בנובמבר. אם אני מגיע לנובמבר והפיצ'ר לא ממש גמור ואני צריך עוד שבועיים, אז אני דוחה את הריליס. שזה מקובל בהרבה חברות אנטרפרייז הגישה הזאת, אבל בפרויקטים של OpenStack, בפרויקט Open Source, ספציפי שהוא טיימבייס, יש ריליס באוקטובר, הפיצ'ר מוכן, מגניב, הוא נכנס באוקטובר, הוא לא מוכן, תכניס אותו בנובמבר, והוא יצא בריליס הבא. Open Source זה חברה שחיה בשנטי, הכל בסדר, הכל טוב, אין סיבה להילחץ, זה יגיע בריליס הבא. חברות הטלקו לא ממש מסתדרות עם הדבר הזה, במיוחד כי להם יש לקוחות, והם מחויבים לטיימליין כלשהו. אז יש הרבה דרכים לעקוף את הדבר הזה, אני מניחה שהרבה פה אנשים מכירים את המונח של בקפורט, זאת אומרת פיצ'ר שנכנס בשלב מאוחר יותר, אנחנו עושים לו בקפורט ומדלברים אותו בריליס קצת יותר מוקדם, חברות הטלקו בוודאי יכולות לעשות את זה, אבל כמובן שזה מראים הרבה קשיים, במיוחד שהפיצ'רים כוללים שינויים ב-API, שינויים בדאטאבייס, דברים שאחרי זה האפגרייד הופך להיות ממש ממש מסובך. אז הם מבחינתם, תדחו את הריליס בשבועיים, אנחנו מבחינתנו, חכות חצי שנה, וכאילו זה בערך הדיון. ועוד משהו מאוד שקוף באופן סורס. באופן סורס יש רעיונות מאוד מאוד גדולים. בכל חברה יש רעיונות מאוד מאוד גדולים. אז מה שהגישה אומרת, תפתחו את זה בשלבים קטנים, תחלקו את זה לדברים קטנים, תכניסו איזה פיצ'ר קטן, ואחרי זה עוד פיצ'ר קטן. גם אם זה 80% עובד, זה בסדר, היוזרים משתמשו בזה. מי שפה משתמש במערכת הפעלה של לינוקס מכיר את זה. מקבלים את הגרסה הראשונה, יש כמה כאלה, לא הייתי עם קרנל פאניק, אבל יש הרבה באגים עד שזה מתייצב ואז הכל בסדר. וכולם חיים עם זה טוב, לפחות אנחנו חיים עם זה טוב. מבחינת חברות הטלקו, זה לא אפשרות בכלל. מה זאת אומרת? פיצ'ר נכנס, הוא נכנס לפרודקשן. ולקח לנו המון זמן לתקשר שהעובדה שפיצ'ר נכנס, והכנסנו אותו בעצם לקוד בייס, זה לא אומר שהוא מוכן, אולי בכלל הטסטים שלו מכסים 20% מהפיצ'ר, אולי בכלל הפיצ'ר עוד לא סיים את כל ה-API, נגיד סיימנו את הרוב, וכבר גם למצב שרצינו למרצ'ן, אז נרג'אז'נו. כל תפיסת פיתוח היא תפיסת פיתוח שונה. וזה משהו שלוקח הרבה זמן לתקשר ולהעביר לחברות שלא באות מהרקע הזה. לנו אני מניחה שזה נראה מאוד טבעי, אבל תתפלאו, לא ככה העולם. לעבוד עם טלקוים באופן כללי זה גאינום. במיוחד הגדולים ובמיוחד האמריקאים. זה פשוט גאינום שלא... אני נמנעת להגיד. אוקיי, זה עוד נושא אחד שהוא מאוד כואב, Big Contributions. על פניו זה אמור להיות נושא ממש טריוויאלי. באה חברה, כתבה פיצ'ר גדול, היא תרמה מהידע שלה, מהיכולות שלה, מהריסורסים שלה, השקיעה פאצ'ים של מעל 1,000 שורות קוד, שחררה את זה לקהילה. עכשיו זה נשמע כאילו אידיאלי, חסכו הרבה זמן פיתוח לקהילה, כל מה שקהילה צריכה לעשות, review, commit, ויופי, יש לנו פיצ'ר ענק בגרסה שלא השקענו בו כלום. שכחת להוציא את כל הבקדורס של ה-NSA?
אוקיי, אתה רוצה להגיע הביתה וגם אני רוצה להגיע הביתה. בוא נשאיר את זה פה. אתה מעניין את הספקים לרבי? מה? לא יודעת, אני לא מכירה. תגיד לי, מתחת איזה שם כיסוי הם עובדים, אז אני אומר לך, לא. אסילים. תודה. אוקיי, אז הרעיונות שעומדים פה זה... זה כביכול נשמע טריוויאלי וטוב, אבל בתור קהילה, כל מי שעבד עם קוד פתוח יודע שזה לא נגמר בקטע שמרג'אג'נו את הקוד. מרג'אג'נו את הקוד, מישהו צריך לעשות לזה maintenance, מישהו צריך לתפור לזה באג, לתפור את התיקונים לבאגים, מישהו צריך לדעת לעקוב, לדעת מה קורה עם upgrade, פתאום נשבר בגלל הקומפוננטה הזאת. מבחינתי, החברה הזאת שתרמה כל כך הרבה משאבים ורוצה לתת לי את הקוד, יכולה בעוד יומיים להיעלם. הרי זה לא פעם ראשונה שחברה לקחה צעד אחורה מפרויקט open source ביום אחד. אתם יכולים להסתכל על טריפל או. HP נמאס להם, והם היו מאוד מושקעים בפרויקט הזה, תוך יום אחד, טיק, 20 מפתחים, עברו לפרויקט אחר. נוקיה. בבקשה. יש מלא דוגמאות כאלה. עכשיו, הקהילה שהיא לוקחת פאץ' ומכניסה אותו לתוך הקוד בייס, זה כבר הפך להיות אחריות משותפת של כל הקהילה לתחזק ולתקן באגים. ושם נעוץ הבעיה. כשאני רואה פאץ' של 1,000 שורות, הדבר הראשון שאני אומרת זה לא. לא, לא יודעת מה זה, לא רוצה לדעת מה זה. זה פשוט לא משהו שאני מוכנה לקבל ולתחזק לאורך זמן. קרה לנו שם מקרים כאלה. אחד זה Distributed Virtual Router שהזכרת מקודם, והשני זה Group Based Policy. שתי תרומות אדירות, שניהם פיצ'רים מאוד קריטיים, מאוד חשובים מבחינת הקהילה שרצינו לקחת, אבל קיבלנו פאצ'ים של מעל 1,000 שורות קוד, וכשניסינו לעשות ריוויו זה היה בלתי אפשרי. אז בהתחלה אומרים לוונדור, אוקיי, תעשה breakdown, תשבור את אלה. במקום פאצ' אחד ל10 פאצ'ים, שנוכל לפחות לקרוא, לבדוק את האיכות של זה, לבדוק שיש לנו טסט, יוניט טסט, קאברג' בסיסי כזה או אחר, וזה בעצם גרם לתחושה מאוד אנטי, כי החברות האלה שבאו והשקיעו וכתבו את הקוד, הם באו ממקום מאוד טוב, הם באו ממקום שהם חשבו שהם הולכים לשפר את האיכות של הקודים, לשפר את הקהילה, ובעצם הם קיבלו במובן מסוים סתירה לפנים, כי כל הקוד שלהם, הקהילה באה ואומרת להם בפשוט, אנחנו לא רוצים את זה. עכשיו, זה בעיה סבוכה. יש פה כמה בעיות. בתור קהילה, הדבר הראשון זה לעשות ריוויו, לוודא שהאיכות של הפאץ' הזה עומד בסטנדרטים של הקוד בייס שלי. כדי לעשות ריוויו לקוד של 1,000 שורות קוד, שיש בו רעיונות מסובכים ותוספות שהם לא דברים טריוויאליים, זה קשה לי להתמודד עם זה. זאת אומרת שמישהו צריך לעזוב את ה-day to day job שלו, ולהשקיע שבוע או יותר, פשוט בלקרוא את הקוד ולהבין מה הוא עושה. עכשיו, זה לא אחד, צריך שיהיו כמה מתנדבים כאלה, נכון? זה בעיה אחת. בעיה השנייה זה שהרעיונות שהם הלכו ופיתחו אין-האוס, זה לא רעיונות שרצו בתוך הקהילה. כל הרעיון בשיתוף זה שמישהו מביא איזה רעיון של דיזיין, ומישהו אחר מתקן את הדיזיין, בדיוק, ומישהו שלישי עוד מתקן את הדיזיין, בסוף מגיעים לדיזיין שכולם מסכימים, ומישהו הולך וכותב את הקוד, או כמה אנשים הולכים וכותבים את הקוד. כשבאים ונותנים לך תרומה כזאת גדולה, בתור ארגון, או בתור קהילה נקרא לזה. יש לכם פרויקט איזשהו דיזיין ריוויו פורם? יש. תהליך שנקרא אספק. יש תהליך ממש ארוך, אני לא אכנס לזה. כן, אבל יש בלופרינט ויש... יש בלופרינט ויש אספק, ועושים ריוויו ועושים דיזיין, מקבלים פידבקים, הולכים, יש שלבים, מעלים עוד גרסה של דיזיין וכו'. בקיצור, מה שנגמר עם שני הדברים האלה זה ש-DVR בסוף כן נכנס ו-Great Group Based Policy לא נכנס. והסיבה ש-DVR נכנס זה לא בגלל שבאמת רצו את הקוד הזה, זה בגלל שהיה איזשהו לחץ להגיע לפארטי עם נובה נטווקס למי שמכיר, והיה לחץ מאוד גדול שצריך את הפיצ'ר הזה מצד הקהילה, ובאיזשהו מובן בלעו את הגלולה המרה והסכימו למרג'אג' פאץ' שהוא כזה גדול, ועד היום משלמים את המחיר, והמחיר הוא מאוד מאוד יקר. קודם כל, הג'וב הזה עדיין לא מיוצב. ואין לנו מספיק אנשים שמכירים את הקוד כדי לייצב אותו. ומבחינתנו זה מחיר שזה אומר שהגייט נשבר, אולי אני משתמשת בקצת מונחים שהם יותר מדי מעולם האופנסטאק, אבל הרעיון זה שזה עלה לנו במחיר שהקהילה שלנו נתפסת עכשיו כקהילה לא יציבה, או שהפרויקט נתפס כפרויקט לא יציב, כי איזה ג'וב שהיינו חייבים לקחת והוא היה ענק ולא ידענו לאכול אותו, נכנס פנימה. אוקיי, לא, זה לא התכתיבים שלהם, הם לא היו מצליחים, כי אם תסתכל בגרופ בייס פוליסי, בדיוק אותו קונספט, הצליחו לדחות את זה החוצה ולעשות את הספינינג לתוך פרויקט חיצוני. הלחץ שהגיע פה הוא היה לחץ מהפאונדיישן של OpenStack. הייתה דרישה שנגיע לאיזה, יש דרישה לעשות דפריקציה לנובה נטוורק. נובה נטוורק זה איזה פרויקט, תת פרויקט ישן בתוך נובה, הקומפיוט, שטיפל בנטוורקינג.
ובאיזשהו שלב הצטרף ניוטרון, ואז אמרו, אוקיי, עושים דפריקציה לנובה נטרוקינג, זה לא רלוונטי. כדי להשלים את הדפריקציה, היינו חייבים איזו פונקציונליות שהייתה ב-DVR. אז אמרנו, אוקיי, בשביל לקבל את הפונקציונליות הזאת, אנחנו יכולים לחכות עכשיו עוד שני סייקלים, או לעשות אינטגרציה ל-DVR וכאילו לשלם את המחיר. עכשיו בדיעבד אני פשוט יודעת להגיד לך שהמחיר מאוד מאוד יקר. וזה משהו שבאופן כללי נכון, אני מניחה שלא רק ל-OpenStack, אלא לכל פרויקט Open Source. אז איך כל זה עובד בסך הכל? אוקיי, זה נחמד, ראינו שיש כל כך הרבה פערים, כל כך הרבה בעיות, אולי פשוט אפשר לוותר וזהו. אז התשובה היא לא. יצרו איזושהי סאב קבוצה שאמורה לשלב בין NFV ל-OpenStack ולגשר בין הפערים. הקבוצה הזאת עובדת כבר שני סייקלים, שזה אומר שנה, והם פשוט עשו עבודה מצוינת. הם גישרו על הרבה מאוד מהפערים, הם פתרו הרבה בעיות בתקשורת, הרבה דברים התחילו להתקדם, במיוחד בחצי שנה האחרונה, ובעצם מכניסים הרבה פיצ'רים שהם פיינטיון, כמו נומה פינינג, כמו SRV, כמו DPDK. התשובה שלכם בעצם ל-OpenNFV, שרצים כפרויקט. כן, OpenNFV. OpenNFV הוא מבוסס על OpenStack. אז רגע, אז תנו לי, יש לי מצליחה את המשפט הקודם. אז מצאו דרך לעבוד ביחד. עכשיו, הבינו שאי אפשר שהכל ייפטר בתוך OpenStack, אז הלכו ועשו, יצרו פרויקט חדש, נקרא OPNFV. OPNFV זה בעצם פלטפורמה אמיתית שעליה מריצים היום OpenStack, ופתרון של Software Defined Networking, ספציפית עכשיו מריצים את Open Daylight, אבל מדברים על להריץ עוד קונטרולרים אחרים, ובעצם השילוב של כל המערכות האלה, זה בעצם כמו מין לאב כזה, להראות ש-NFV באמת יכול לקרות. זהו. בתוך רדת? כן. הרבה? סדר גודל. סדר גודל של לדעתי 15-20 איש, כאילו רק בארץ, אבל תשים לב שרדת זו חברה מבוזרת. זאת אומרת, בצוות שלי יש לי בסך הכל 3 אנשים בארץ ו-20 אנשים בחוץ, אז כאילו, כדי לקבל פרופורציות. זהו, תודה רבה. 3 דקות הפסקה.